פירמיד עוד ברחוק. 400, חצי קילומטר אולי מפה. זה כבר היה גדול יותר. קרא את הזה, יאללה. קרא את הלידר. עוד לוקוס מהבור. הם גדלים, הם גדלים עם הזמן, מתרבים וגדלים פה. תמוד כבר זה. תמוד. נקרב אותו. ביי ביי. סוף סוף. סוף סוף. איזה מנורי ענק. לא לא, הוא עושה חתיכה. תענוג. שחרר אותו אבל. נתן פייט חמוד. ברח. איזה כיף!
טרחון חמור, טרחון חמור. איך אני אוהב את הדג הזה שהוא משתולל. קטנצ'יק, לא תולם הפייט. לא עבד. לא מזלזל בה. מה? נו, אז מורידים חזרה למים, יגנו. הופ, תקף. רגע. 3, 2, 1. לא. הופ! איי. דו טטרה וורקס, תזכור. עכשיו אני מצלם, נכון? זה לא ציקדה, זה דמות, זה ציקדה. בואנה, משתולל המושט הזה. כזה גדול? איך הם מרגישים את המים עוד לפני שאתה שם אותם? אתה תיפול באמצע. לא ראיתי, אבל אתה הולך להוציא דג עכשיו. איך אמרתי לך? אני מצלם? איזה מושט. זה מושט לבן, זה... לא, לא קרוע. פצע, פצע קטן. בינית? לא, לא כל כך. לבינית זה לא גדול. נראה לי אותה אחת, לא? לא יודע. וואלה, נשים ציקדה. רק נחתי במים. זה מתנהג כמו מושט פתאום. מושט גדול. יאללה, סקי. נפל, תראה איזה גודל. תשלם למים. הופה. בינית! כן. רק אחת נתפסה, כן? כן. ביי ביי! הופה, תקיפה. דג. מושט. גדול. מול הפרצוף שלך! חפף, לא? כן. הלאה, הוא חזק החפף הזה. זה רמי, זוז טיפה אחורה, אחי. רמי.
בסדר, בסדר. מה זה? מה עוצר אותי כל פעם? דג! אתה יכול להביא את הגריפר? איזה יופי! אוי ובוי! עטפה וואחת בומבה, השתחררה. וואו, היא חופשייה? כן, תביא לי, תפוס את החכה, עזוב, עזוב, טוב. לא, אבל גם בערך כמו שלי, לא? כן, יפה אבל. איזה יופי של דג. איזה פייט. איזה פייט. השתחררה, יפה. נראה לי. הופה. למה אתה עם הגדול? ביי ביי. תפסתי בירדן, באזור להבות הבשן, תפסתי מושט כזה, אחי, ככה. הופה! הופה! עומרי! הופה, הופה, הופה! עומרי, יש לך! כמו שלך! כן, חפף, אותו דבר.